שלום לכולם. הפעם נדבר על נושא של ביטחון עצמי. אחד השאלות הכי נפוצות היום בעולם זה כל בן אדם שואל בעצמו איך אני רוכש ביטחון עצמי. כל בני האדם בעולם יש להם איזה חזון. החזון זה להרגיש טוב. הדרך להרגיש טוב זה על ידי זה שבן אדם יצליח בחיים, להצליח פירושו להצליח להשיג את המטרות. וכשבן אדם מסתכל על החיים, הוא בעצם קולט שככל שיש לו יותר ביטחון עצמי, הסיכוי שלו להשיג את המטרות שלו גדול יותר. ברגע שיש לבן אדם איזה משימה והוא לא בטוח בעצמו אם הוא יכול להשיג אותו או לא, הדבר הזה גורם לבן אדם לחוש היסוס, פחד, ספקות לגבי היכולת שלו לעשות את המשימה, ואז הבן אדם נמנע מביצוע המשימה או מתקשה בביצוע המשימה. אבל כאשר בן אדם בטוח בכך שהוא יכול לבצע את המשימה, אז בן אדם עושה את המשימה הזאת בקלות, בלי בעיה. לדוגמה, ברגע נגיד לדוגמה ש מבקשים מבן אדם לעשות איזה דבר שהוא בטוח שהוא לא יכול לעשות אותו, אז ככל שרמת הוודאות של האדם בכך שהוא לא יכול לעשות את הדבר גדולה יותר, ככה הוא פחות עושה את הדבר. לדוגמה, אם מבקשים מבן אדם לעבור דרך קיר, האדם בטוח שהוא לא יכול לעבור דרך קיר, ואפילו לא ינסה לקום לבדוק אם הוא יכול לעבור דרך קיר או לא. וכן הלאה, לעומת זאת, אם נגיד יהיה קיר, מים, נניח שיהיה קיר שעשוי ממים, ובקשו מבן אדם תעבור דרך קיר המים, אז הבן אדם יכול לשנייה אחת לשאול את עצמו, אני יכול לעבור דרך קיר המים או לא יכול לעבור דרך קיר המים? ואז הוא יחשוב שהוא יכול, ואז הוא ילך ויעבור. זאת אומרת שברגע שעל הבן אדם ביטחון ב-100% שהוא לא יכול לעבור דרך הקיר, הוא פשוט לא הלך לעבור דרך הקיר, ואפילו כשבן אדם ביקש ממנו לעבור דרך הקיר, הוא חשב שהבן אדם הזה משוגע, מה פתאום ביקש ממני לעבור דרך קיר, אני לא יכול לעבור דרך קיר. אבל לעומת זאת, ברגע שיש לבן אדם רמה כלשהי של ספק לגבי אם הוא יכול לעבור דרך הקיר או לא, נגיד לדוגמה דרך קיר המים, אז הוא כן מסתפק, ובסוף הוא כן ינסה לעבור. ויש כמובן את המצבים שבהם אומרים לבן אדם לך תביא כוס מים, הוא הולך להביא כוס מים כי הוא בטוח שהוא יכול להביא כוס מים. ככה שבעצם אנחנו רואים שככל שיש לאדם יותר ודאות ביכולת שלו לבצע את המשימה, ככה בעצם הסיכוי שלו לבצע את המשימה גדול יותר. ובן אדם שרוצה להצליח בחיים, כדי להצליח בחיים צריך לעשות כל מיני משימות. כדי להצליח צריך להשיג מטרות, וכדי להשיג מטרות צריך לבצע פעולות. ובן אדם ככל שהוא יותר בטוח בכך שהוא יכול לבצע את הפעולות שצריך לבצע אותם כדי להצליח, ככה הסיכוי שהוא יבצע את הפעולות שלו גדול יותר. ובעצם הדבר הזה יוצר את השאלה המתבקשת, איך בן אדם יכול להשיג ביטחון עצמי? ברגע שיש לבן אדם איזה משימה שהוא רוצה לבצע, ובן אדם קשה לו לבצע את המשימה, אז הבן אדם שואל את עצמו, איך אני יכול להשיג ביטחון עצמי שיגרום לי לבצע את המשימה הזאת? וכאן בעצם נתקעים רוב האנשים. למה? כי יש כאן הרבה מאוד שיטות. אחת השיטות הכי קלאסיות אומרת, תפתח אצל עצמך אמונה עצמית, תחזור לעצמך על מנטרות, תגיד לעצמך אני יכול, אני יכול, תנסה מה שנקרא שכנוע עצמי, כמו הביטוי fake it till you make it, זייף את זה עד שזה יהיה באמת נכון. שבן אדם בעצם אומר לעצמו, אני יכול, אני יכול, אני יכול, יש לו איזה משימה, אומרים לו תשב, תעצום את העיניים, תעשה דימון מודרך, תחשוב שאתה יכול, ועל ידי זה בן אדם מנסה לפתח ביטחון עצמי. כי ברגע שבן אדם, מה זה ביטחון עצמי? ביטחון עצמי זה תוצאה, ביטחון עצמי הוא תחושה, בן אדם מרגיש שהוא יכול. ביטחון עצמי זאת בסך הכל תחושה. עכשיו, על מה מבוססת התחושה הזאת? במה תלויה התחושה? האם בן אדם יבטח בעצמו או לא? על סמך מה שבן אדם חושב על עצמו. אם בן אדם חושב שהוא יכול לעשות את הדבר, לדוגמה, בן אדם חושב שהוא לא יכול לעבור דרך קיר, אז אין לו ביטחון עצמי שהוא יכול לעבור דרך קיר. לעומת זאת, בן אדם חושב שהוא יכול לשתות להרים את היד, אז יש לו ביטחון עצמי שהוא יכול להרים את היד. זאת אומרת שביטחון עצמי הוא תוצאה של מה שהאדם חושב על עצמו. וברגע שיש לבן אדם ספק אם הוא יכול לעשות משהו או לא, אז אומרים לו, טוב, תשכנע את עצמך, תעצום את העיניים, או בלי לעצום את העיניים, תדמיין שאתה יכול, תגיד לעצמך אני יכול, אני יכול, ותעשה את הפעולה. והדבר הזה כמובן לא עובד, או עובד חלקית. ויותר נכון לומר שברגע שדבר עובד חלקית, זה אומר שהוא לא באמת עובד, כי פתרון שהוא אמיתי הוא אמור לעבוד תמיד. ברגע שמציעים לבן אדם פתרון, הבן אדם רוצה לבדוק האם הפתרון הזה נכון או לא, הדרך הפשוטה ביותר לעשות את זה פשוט לבדוק האם הפתרון הזה עובד תמיד או לא.
לדוגמה, נגיד שיש לנו איזה, בוא נגיד ניקח דוגמה מתחום המדע, נגיד שיש לנו איזה חוק פיזיקלי, ואנחנו רוצים לבדוק אם הוא נכון או לא, הדרך הפשוטה לבדוק אם הוא נכון או לא, זה פשוט לבדוק אותו בכל מיני מקומות. אם יש מספיק שיש מקום אחד בעולם שבו החוק הזה לא עובד, אנחנו במילה יודעים שהחוק הזה הוא לא באמת החוק המקורי. אולי הוא חלק מהחוק, אבל הוא לא החוק המקורי. חוק זה דבר שעובד בכל מקום. מה שבעצם אומר, וגם האמת היא נכונה בכל מקום, כי אמת זה דבר שהוא תמיד נכון. אם זה לא תמיד נכון, אז אולי אמת חלקית, זה אולי אמת זמנית, אבל זה לא האמת. ולכן ברגע שדבר עובד, אבל לא עובד תמיד, זה אומר במילה שהוא לא האמת. והנושא הזה של אמונה עצמית או דמיון מודרך, להגיד לבן אדם, תדמיין שאתה יכול, ועל ידי זה תפתח בעצמך, הדבר הזה הוא לא האמת. כי אם הוא היה האמת, הוא היה עובד. והדרך הפשוטה ביותר להראות שהוא לא עובד, זה לדוגמה, ניקח את הנושא של קיר. נגיד שבן אדם נמצא מול קיר, והוא ינסה לשכנע את עצמו, אני יכול לעבור דרך הקיר, והוא ישכנע את עצמו עד מחר שהוא יכול לעבור דרך הקיר. מה זה יקרה? מה יקרה? אז כמובן שבהתחלה הוא לא הצליח לגרום לעצמו לחשוב שהוא יכול לעבור דרך קיר, והוא לא יעבור דרך קיר. אבל אחרי שהוא יישב 10 שעות ויגיד לעצמו אני יכול לעבור דרך קיר, אז מה שיקרה הוא פשוט יקום ונסה לעבור דרך הקיר, כי הוא באמת האמין שהוא יכול לעבור דרך הקיר. אבל אז מה יקרה? אז הוא פשוט יחטוף מכה בראש. כאילו לא מעבר לכך, כי המציאות שהוא לא יכול לעבור דרך קיר לא תשתנה בגלל שהוא חושב שהוא יכול לעבור דרך קיר. וזה בעצם הרי שגם הבן אדם יכול לנסות לשכנע את עצמו עד מחר שהוא יכול, שהוא יכול, שהוא יכול, אם הוא לא באמת יכול, הוא לא באמת יכול. והשאלה הנשאלת בעצם, אז מה עושים? איך בן אדם יכול להשיג את המטרות שלו? כי אמרנו שכדי להשיג מטרות צריך ביטחון עצמי, בן אדם צריך לחשוב שהוא יכול להשיג את המטרה שלו. אבל מצד שני, אם בן אדם לא בטוח אם הוא יכול או לא, אז מה בעצם הוא יכול לעשות? ויש בזה עוד עניין, כי לפעמים בן אדם יודע שהוא יכול לעשות איזה משהו, אבל הוא לא יודע עד כמה הוא יכול לעשות אותו. זאת אומרת, יש איזה משימה, בן אדם נגיד יודע שהוא יכול להשיג איזה דבר, אבל באמת הוא יכול להשיג את אותו דבר יותר גדול. אבל אין לבן אדם ביטחון עצמי שהוא יכול להשיג את אותו דבר יותר גדול, יש לו ביטחון עצמי שהוא יכול להשיג את הדבר רק באופן חלקי. והדבר הזה עוצר את הבן אדם, כי הבן אדם יכל להשיג יותר, הבן אדם יכל להתקבל למשרה גדולה יותר, הבן אדם יכל להרוויח יותר, הבן אדם יכל למצוא משהו יותר טוב, הבן אדם יכל להרגיש יותר טוב, אפילו בנושא של רגשות. נגיד בן אדם מכעיסים אותו, והוא יודע שהוא יכול נגיד לא לכעוס, אבל הוא יודע את זה רק באופן חלקי. זאת אומרת, מבחינתו הוא יכול לא לכעוס הרבה, אבל לכעוס קצת הוא לא יודע שהוא לא יכול. זאת אומרת, מבחינתו הוא חייב לפחות קצת לכעוס. ואז מה בן אדם עושה? אז בגלל שהוא יודע שהוא יכול לא לכעוס הרבה, אז הוא לא כועס הרבה, אבל הוא עדיין כועס קצת, כי הוא לא יודע שהוא לא יכול לא לכעוס בכלל. ואם היה לבן אדם ביטחון עצמי יותר גדול, אז הוא אומר, כן, אני יכול לא לכעוס בכלל, ואז אולי הוא לא היה כועס בכלל. זאת אומרת שיש מקרים שלפעמים ביטחון עצמי הוא לא רק אם לבצע או לא לבצע את הפעולה, לפעמים ביטחון עצמי זה גם כן עד כמה לבצע את הפעולה, עד איזה גודל של פרויקט אני יכול לעשות, מה אני יכול לעשות הדבר הגדול ביותר. ובעצם זה עוד פעם מחזיר אותנו לשאלה, נניח שבן אדם כן יכול לעשות איזה דבר, והוא יודע שהוא יכול לעשות את הדבר, אבל הוא לא יודע עד כמה הוא יכול לעשות את הדבר. אז גם כאן צריך ביטחון עצמי, שבן אדם יגרום לעצמו לחשוב שהוא יכול יותר לעשות את המשימה כדי להשיג אותה. ובעצם השאלה היא איך מפתחים ביטחון עצמי, והתשובה האמיתית לשאלה איך מפתחים ביטחון עצמי היא שמצד האמת לא צריך ביטחון עצמי. כל הקונספט של ביטחון עצמי מבוסס על טעות בחשיבה. מה זאת אומרת טעות בחשיבה? הנושא של ביטחון עצמי הוא בעצם, בכל דבר יש משהו של אמת, אוקיי? זאת אומרת שגם בביטחון עצמי יש משהו של אמת, אבל לא מה שנקרא